פעם אחת באומן, ולא באומן, בעיר ברסלב, הגויים רצו לבנות בניינים. אמרו ליהודים, יש לכם חודשיים לפנות כל העצמות של הנפטרים, בית עלמין ישן. באו חברת קדישה, תוכלו לפנות עצמות של הרב, קודם כל עצמות של הזה. פתאום מגיעים לקבר, נשמה, תיאור החופרים, באים לגעת, בום, קופצים מאחורה, כולם, אחי. גוף. איך? גוף! 30 שנה, אחי. גוף! מסתכלים, לא רב, לא חסיד, כלום. כלום! פלוני, בן פלוני. מי קבור פה? מישהו מהמשפחה? אמרו לו, אשתו בת 100. לכו מהר ושתמות. חב אחי, לא יודע, לא תלום לצחוק אחי. רק פה נותנים לי קצת אתכם. שומע? הולכים אליה באמת, סיפור אמיתי חבר'ה. אמרו לה מחילה הרבנית. מי זה רבנית? הרבנית. אמרו לה, מי זה היה בעלך? בעלי? מה זאת אומרת? איש פשוט. אמרו לה, סליחה, מי זה היה בעלך? בבקשה. משפט, איש פשוט! אמר להם, למה אתם שואלים? הוא היחיד בבית העלמין, גוף שלו שלם. מה? רק תספרי לנו מה המהלך שהוא עשה בחיים. אמרה להם, אני לא יודעת הכל, אבל זה אני יודע דבר אחד, זה אני אגיד לכם. איי, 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 איי. הוא יוצא ב4 בבוקר לעבוד בכפרים. ברגל היה קורא כל הדרך תהילים. שמע, חוזר מעבודה בערב, בלילה, עייף, רעב, כל הדרך ברגל, אין אוטובוסים, אין מכוניות. הוא היה מגיע הביתה, הייתי יודע 7 בערב, כולו שחור. הייתי מכינה לו מנה חמה, אוכלת לו את המים של המקלחת ואוכל לאכול חם, רעב. הייתי רואה אותו לא נכנס הביתה. הוא פעם שמע שרבי נחמן אמר שאי אפשר להיות איש כשר באמת בהתגודדות. אתם רואים את העץ הזה? הייתי רואה אותו רעב, קור, גשם. הוא לא נכנס הביתה, תשאירו אותו שם, הוא יושב חצי שעה, בוכה, הייתי שומע צעקות, שאגות לא עולה ברוצה שם. וזה נכנס הביתה לאכול. כל הנהגה והנהגה שאני מצווה לעשות, שאני מצווה אומר רבנו, סגולה ותיקון. עכשיו אתה לא רואה אח שלי יקר, עכשיו אתה רואה את הבלבול, חכה בקבר אחי.